זה נכון שה-60 מיליון שקלים שאמורים לעבור לעמותות המזון עוד לא עברו. למה הם לא עברו, מר סילמן? איפה הם תקועים? הם תקועים בסבך בירוקרטי לצערי ארוך. עמידה ממושכת בתור בדוח הקרב לעיני עוברים ושבים. לפחות את ההשפלה הזאת הממשלה יכלה להפסיק באחת, אם הייתה מיישמת את החלטתה שלה מ-2011 לקחת אחריות על נושא חלוקת המזון. זה לא נעים שאני חייבת לעמוד בתור ולהתעזר בארגון. צד שני, זה המצב. מי 403? אי ביטחון תזונתי פירושו היעדר יכולת לצרוך מזון הכולל את כל רכיבי התזונה הנדרשים. בדוח מבקר המדינה שפורסם היום עולה כי שליש מהמשפחות עם ילדים מדווחות על אי ביטחון תזונתי. בקרב ערבים ומשפחות חד-הוריות המצב קשה עוד יותר. מחצית הנשאלים דיווחו על היעדר יכולת להצטייד במצרכי מזון בסיסיים. לטענת המבקר, אחראית לכך מדיניות הממשלה שממשיכה לקצץ בקצבאות הקיום. אמא לשישה ילדים, מאוד קשה, אישה גרושה, זה קצת בעיה, חשמל, מים, ארנונה. אני לא מבטיחי קצבה. כמה את מקבלת מהמדינה קצבה? 2,500. כבר מלפני 7 שנים, ב-2007, אנחנו עתרנו לבגץ כדי לחייב את המדינה לקחת אחריות. התחלפו כבר 4 ממשלות ו3 שרי רווחה, והשורה התחתונה שעדיין שקל אחד לא עבר לנושא הביטחון התזונתי במימון ממשלתי. כדי להבין עד כמה הממשלה לא נוכחת, הנה החלוקה הזאת נעשית בזכות תרומה של השגרירות הנוצרית. החלוקה הזאת נעשית בחסות טוב ליבם של הנוצרים האוונגליסטים שתורמים לקרן לידידות. למשפחות עובדות שמספרות ששנה שלמה הן מתקיימות רק על כרוב ותפוחי אדמה. למרות שאני עובדת בשתי עבודות, השכר הוא מאוד מאוד נמוך. פעם הייתי במצב הביניים, במעמד הביניים, היום ירדנו למטה. אני לא יכולה להרשות לעצמי דברים בסיסיים. כולם להחזיק פתק ביד. המבקר קורא למדינה לקחת אחריות, לקבוע מדיניות ולתקצב את הנושא, ולא להפיל הכל על כתפי העמותות. זה נכון שה-60 מיליון שקלים שאמורים לעבור לעמותות המזון עוד לא עברו. למה הם לא עברו, מר סילמן? איפה הם תקועים? הם תקועים בסבך בירוקרטי לצערי ארוך. תוכנית שעליה מדברים במשרד הרווחה אמורה הייתה לצאת לדרך בראשית החודש, זה לא קורה. גם המלצות הוועדה למלחמה בעוני שאמורות היו להתפרסם השבוע נדחו. כשרוצים לקדם את חוק השוויון בנטל עושים זאת ביעילות. עם השוויון בזכות הבסיסית לחיות בכבוד אפשר כנראה לחכות. זו התגובה של שר הרווחה מאיר כהן. הוא אומר בתגובה לדוח שהתוכנית לביטחון תזונתי מתוקצבת מאז ינואר, אבל לא ממומשת בגלל בירוקרטיה, וכי בכוונתו לשים סוף להתנהלות הזאת. נקווה.